Ouch. Wonder Woman, don't you ever forget. I'm not your toy. Not your toy. היי בנות, אז קיבלתי בקשה להכין ציפורניים בהשראת נטע ברזילי המדהימה שהביאה לנו את האירוויזיון לישראל. בעצם הוצאתי את הסקיצה של המעצב מאור צבר שהכין לה את הסמלה, וחשבתי לעשות סקיצה משלי לגבי הציפורניים, איך בעצם אני הולכת לעצב ציפורניים לפי סמלה, אם יש לנו לקוחה שיש לה אירוע מסוים, לאו דווקא כמובן אירוויזיון, אבל אם יש לנו לקוחה שיש לה אירוע או קלה, איך אנחנו בעצם מכינות ציפורניים לפי הסמלה. אז גם אני, כמו מאור, הכנתי סקיצה של הציפורניים שאני הולכת להכין, וכמובן הם בגוונים של הסמלה. אל תתייחסו כל כך ללבן, כי כשישבתי וסרטטתי את הכל, בעצם השתמשתי בטיפקס, כי לא היה לי בבית צבע לבן ולא מכחולים, אז פחות או יותר ראיתי את התמונה שאני רוצה. יכול להיות שאני אשנה את זה, אבל כרגע אני הולכת לפי הסט הזה שעשיתי. לגבי התמונות של נטע וכיתוב אירוויזיון, אז כמו שאתן יכולות לראות, הוצאתי מהאינטרנט, התפסתי את זה, וזה הולך להיות על הציפורניים של המודליסטית שלי. כמובן שאני אשתמש גם במוטיב של הקוראלים. מאור זה די מאפיין את העבודה שלו לפי מה שקראתי עליו, אז הוא אוהב מאוד לעבוד עם המוטיב הזה. אני גם הולכת לעשות לפחות ציפורן אחת עם קוראלים. אני הולכת להשתמש גם בצבעים של הבלק טי, צבע שחור. אני הולכת להשתמש בלבן, ג'סט ווייט, בריל רד שלי, שהוא כבר כמעט בתחתית, אבל עדיין אני יכולה להשתמש בו. הצבע השני, עברות סגול, די התלבטתי בין הצבע הזה, שקיבלתי אותו חדש, תראו איזה צבע מהמם, לבין הצבע הזה שיש לי אותו כבר, אבל הוא יותר ורוד. די התלבטתי, אבל בסוף החלטתי שאני הולכת להשתמש בזה. לדעתי זה הרבה יותר מתאים לסמלה. אני הולכת גם להשתמש בנצנצים שחורים, כי לנטע היה כאן בסמלה, וגם בפנים, בתוך השרבולים, נצנצים שחורים. אז אני חושבת שזה גם יתאים. אותם אני בחרתי לעשות באגודלים. אז אם זה מסקרן אתכם, איך מתחילים עבודה כזאת ואיך ממשיכים אותה, פשוט תמשיכו לצפות.
אני הולכת לעשות את הדוגמה הזאת.
עושה עכשיו, אני מדביקה בג'ל את נטע ומייבשת את זה בשנייה בעזרת הפנס לד, ואז אני מכניסה למכונה. וכל הרעיון לבנות מעל בג'ל, ואז בעצם התמונה, כל מה שאני רוצה נמצא בתוך הבנייה. עכשיו אני לוקחת את הסטפ 1, אני בעצם בונה מעל בג'ל ומכניסה את כל הדוגמה שלי לתוך הבנייה. אני לא מתייחסת לזה שזה עבה או שזה בצדדים, אחר כך אני אשאף. כרגע אני רוצה להכניס את הכל בתוך הבנייה, וכשאני אשאף אני אעצב, אז שום דבר לא יזוז לי. אז אני חייבת למלא קצת יותר כדי להכניס את הכל פנימה, וזה הולך למכונה.